את הצו, אני אחזור על זה אחר כך, הלכתי להוריי להיפרד, לא ידענו בדיוק מה יהיה, היה שם גם ידיד של הוריי, שאני אחר כך אספר עליו גם כן, בהמשך, ופנינו והתייצבתי בשנלר שהייתה אז מפקדת החטיבה, לקחו אותנו לצובה, ושם בילינו בלי לדעת בעצם, וחיפשו לנו כל מיני תעסוקות, תצפיות, סיורים, שבעצם לא היה מה לעשות ולא ידענו מה יהיה. ביום שני בבוקר התחילה הפגזה על ירושלים, אני ישבתי בתצפית, בדיוק הייתי בתצפית שם למעלה, ראיתי את בית החולים הדסה מופגז, גרתי אז בקריית יובל, וראיתי במשקפת את השיכון שבו גרתי, ראיתי פגז שנופל. לא, קשה היה לדעת בדיוק אם זה היה על בית זה או אחר, אבל ידעתי שהמשפחה שלי לא שם, הוריי גדלתי במלך ג'ורג' 30, ליד הכנסת הישנה, ידעתי שהאזור ההוא בטוח יותר. המורל היה די ירוד לראות את ירושלים מופגזת, זה לא היום שיש לך את הפלאפון ויש לך את הרדיו, וגם אם היו טרנזיסטורים לא שידרו בדיוק מה קורה. עד שהגיעה הבשורה לפני הצהריים שחיל האוויר השמיד את כל חילות האוויר מסביב. כל חילות האוויר של צבאות ערב, ונתן לנו את העליונות ללחימת קרקע. בשעה בערך 3 אחר הצהריים קיבלנו שינוי בתדריך, הודיעו למחלקה, הגדוד היה צריך לבוא בעקבותינו, אבל המחלקה שלי, מחלקת סיור רגלי, כך זה נקרא, אמנם היו לנו ג'יפים, אבל שאנחנו נצטרך להיכנס לכיוון נבי סמואל, נסופח לחטיבה 10. חטיבה 10 זאת חטיבת שריון, שהייתה צריכה לעלות מכיוון לטרון, חלקה הגדול היו צריכים לעלות דרך שער הגיא, לאורך תוואי הכביש, ומשם למעלה התפצלו ל3 ראשים. ראש אחד בהר אדר, ראש אחד מעל מבשרת, והראש השלישי, המחלקה שלנו, לעלות על בית איקסה, דרך עמק הארזים, לעלות לכיוון נבי סמואל. אני אקצר את כל הקטע הזה, היות וזה לא שייך לענייננו לשחרור חברון. זה היה ביום שני בלילה, שני באשמורת הבוקר הראשונה, ממש כמו שאומרים, בין תחילת לקרתי, קיבלנו צו לעלות סופית על נבי סמואל, היו קרבות, ירדו עלינו 2 הנטרים ירדנים, מטוסים, וכמו בנס, את זה אני יכול להעיד עד היום, שהפה מתייבש, זה עניין של חלקיק שנייה, כשצוללים עליך 2 מטוסים, אבל כמו שהם צללו, הם מיד נסקו כלפי מעלה, וחיל האוויר שלנו הבריח אותם. זה היה חלק מהתקפה של חיל האוויר, שירדה על תל אל-פול לריכוך, על כל גב ההר צפון ירושלים, ואחר כך התברר גם כן לכיוון דרום ירושלים. הייתה פקודה לחטיבת שריון שישבה באזור יריחו, חציה עלה דרך מעלה אדומים לצפון ירושלים לחזק, וחציה השני לכיוון ההרודיון, דרך מר סבא לכיוון ההרודיון, כדי להגן. היה ידוע משחר ההיסטוריה, מי ששולט על גב ההר שולט על ירושלים. היו קרבות באזור תל אל-פול, היו קרבות איפה שהשלד עמד של הארמון של חוסיין. אנחנו הצטרפנו והיינו בראש הכוח, כאשר 3 טנקים נסעו לפנינו, סיירת דוכיפת עם קרב קשה תל אל-פול, אנחנו ירדנו דרומה עם 2 טנקים של סיירת דוכיפת לכיוון גבעת המבטר, שאחד מהם נפגע תוך כדי נסיעה, נהרגו כל אנשי הטנק,
התחברנו לאנשי גבעת המבטר, היה שם ירי ידידותי מה שנקרא לצערנו, עלינו על הגבעה הצרפתית, שם כבר בלי קרב, חברנו לאנשי המובלעת של הר הצופים, התחברנו עם החבר'ה שהיו מגבעת התחמושת, דרך שייח ג'רח, וזה היה התרגשות אחת הראשונות מעבר לשחרור קבר הנביא שמואל, זה היה להיכנס לירושלים דרך מעבר מנדלבום, אבל ממזרח. אנחנו... תודה רבה. עליתי להר הצופים מספר פעמים, 3 פעמים, דרך שער מנדלבום, כשהיינו עולים לשיירות, אחת לשבועיים הייתה שיירה להר הצופים, ישבנו שם בדרך כלל 6 שבועות, מחופשים במרכאות או לא במרכאות, זה היה אבל ההסכם הבינלאומי של שביתת הנשק, שרק לשוטרים מותר להיות שם. הלבישו אותנו מדי שוטרים, נתנו לנו מספר שוטר, לימדו אותנו לומר כן אדוני, לא אדוני, והצגה שלמה. כשקצין שריון, קצין ליגיון הירדני עמד על דרגש ליד הנהג, וכך הובילו את המשוריינים, רק הוא לא ידע שבמקום אגזוז יש בזוקה, ובתוך גוף המשוריין הייתה כמות תחמושת אדירה, הייתה לנו על הר הצופים, והחבר'ה מיסאוויה, מהכפר על יד, לא היו כל כך טמבלים, הם היו צועקים, אתם גולני, אתם נחל, הם ידעו לזהות אותנו בצורה שזה היה מדהים, והם לא טעו, אני הייתי נחלאי וצעקו לנו נחלאים, פעם האחרונה עליתי כמילואימניק, אמרו, אתם מילואימניקים, הם כך דיברו איתנו מעבר לגדר. נחזור חזרה למלחמה, כשקיבלנו את ההוראה אחרי יומיים כמעט של לוחמה בצפון ירושלים, עברנו את שער מנדלבום, וממש אפשר לומר רוב עם עצר אותנו בצומת של המנזר האיטלקי, בית החולים האיטלקי ביציאה ממאה שערים. אני מספר בגלל זאת אנקדוטה שמעניינת. כמו שהזכרתי, לא טלפונים, לא פלאפונים, אתה מנותק, אתה לא יודע, ובוודאי בתור לא קצין או קצין בכיר או משהו כזה, אתה לא יודע בדיוק את כל האסטרטגיה של המלחמה. ביצענו פקודות, ידענו את הפקודות הלאה לאן צריך, היה מי שהוביל אותנו. כשעצרנו שם, פשוט עצרו אותנו פיזית, אנשים יצאו אלינו וחיכו לראות מה קורה בצד השני. הם שמעו את הפגזים, הם שמעו את היריות, הם שמעו את הכל. אנחנו לא ידענו, אנחנו היינו בתוך המלחמה. ואני רואה אנשים באים, קופצים עלינו, מנשקים, מחבקים, זה היה משהו מדהים. אז לא חיכו לנו אז כל כך הרבה עם סוכריות, גם לא זרקו עלינו אורז, זה לא היה מנהג של תושבי מאה שערים. ואני רואה בצד יש תחנת פז, אני לא יודע מי שמכיר את הצומת, ישנה תחנת בנזין, פז. ואני רואה עומד שמה, היהודי, בדרך כלל הם היו גרוזינים באותה תקופה, שעלו, היו חדשים בארץ, עומד עם התיק באלכסון, תיק האור המפורסם של מוכרי הדלק, בתחנות הדלק, נשען על עמוד ומסתכל. זה היה מוזר לי, ואני שואל אותו, תגיד לי, אתה עובד? התחנה פתוחה? הוא אומר, בוודאי, אתם צריכים דלק לג'יפים. אז אמרתי לו, לא, יש לכם חשמל? הוא אומר, חשמל, טלפון, הכל עובד, מה אתה צריך? צעקתי לו את מספר הטלפון של ההורים, תמסור דש, אני בסדר, תמסור שאורי ורפי, זה חבר טוב שלי שהיה איתי בג'יפ, ההורים היו חברים, תמסור, ואני הייתי בשוק. קשה לך להאמין, אחרי יומיים, אמנם אתה במרחק בקילומטרים, זה אפסי, כל הטווחים שם, הם קילומטרים שאת רובם עשינו גם ברגל, לרדת לעמק הארזים, בית איקסה, עד שירדנו מנבי סמואל, שם קיבלנו את הג'יפים חזרה. הכל זה עניין של מספר דקות של נסיעה, אמנם בלחימה זה קצת יותר, אבל לא הייתה לחימה קשה חוץ מנבי סמואל, ואחר כך לכיוון גבעת המבטר.
שם קיבלנו הודעה לרדת לכיוון דרך חברון, ופה מתחיל הסיפור עצמו בעצם. הגענו לקצה דרך חברון, מי שמכיר את הפילבוקס שלאחרונה הזיזו אותו, עוד פעם קיבלנו הודעה לרדת מהג'יפים, אני הייתי מגיס, זה תענוג מפוקפק, לסחוב את המאג עם ארגז, עם מנסה עליך, וכדי שאפשר יהיה לראות מיד, אז המצאנו את הפטנט לחתוך חתיכה מהשרשרת, לגלגל אותה ביד. לא היו טופים, להחזיק חלק מהשרשרת ביד, המאג תלוי, וכך הייתה הליכה ברגל. עברנו את הגדרות, התיל, כל הסרפנטינות שנחתכו על ידי חבר'ה מהנדסה, בדקו את השטח והמשכנו למר אליאס. מר אליאס כבר למעשה הופגז והיה, המלחמה נעשתה יותר על ידי גדוד שבא מכיוון רמת רחל. היו שם שיירים של מטוס שלנו שנפל, לכן זה נקרא גבעת המטוס, הגבעה מול מנזר מר אליאס, ואנחנו היינו צריכים, פשוט הייתה לנו פקודה להמשיך רגלי, הובלנו את הטור, להמשיך בדרך לכיוון קבר רחל על הכביש הראשי, בית לחם, לא להיכנס לבית לחם, פלוגות אחרות של הגדוד, אנחנו היינו חוד החנית ופלוגות אחרות של הגדוד היו צריכות מה שנקרא במרכאות לנקות את השטח. כשהגענו כבר אחרי קבר רחל, התחלנו לראות על כל בית סמרטוט לבן, מה שנקרא הדגלים הלבנים שכולם מכנים אותם. לא היה כמעט בית או גדר או שער שלא היה תלוי עליו איזשהו בד לבן. בד לבן זה אומר כניעה, לא ירו עלינו. בהתחלה פחדנו שזה איזה אמבוש, שזה איזשהו מערב, שזה איזשהו תרגיל, לא תיארנו לעצמנו שזה באמת כניעה. עברנו את קבר רחל, הגענו לצומת בג'אלה, מיד אחריה הייתה משטרת בית לחם, בעניין המשטרה הבריטית, היו איזה כמה יריות בודדות, נוהל של לחימה בשטח בנוי, כניסה, רימון, יריות, הכל, ושמענו רעש בפנים, ואז זרקו רימונים, החבר'ה שהיו לאותו כיוון של חדרים, מסתבר שכשהם עזבו את המקום, השאירו עצירים ערבים מהאזור, שפשוט היו בחדרי מעצר, לצערם ולצערנו הם נהרגו בהשלכת הרימונים פנימה, אבל זה למעשה היה סוף הלחימה, אם לקרוא לזה לחימה. המשכנו רגלית עד צומת גוש עציון. לקראת גוש עציון כבר הייתה חשיכה, אני מזכיר זה, אנחנו כבר ביום שלישי בערב, וקיבלנו הוראה לעצור ולהתארגן. בדיעבד ידענו שהיה ויכוח אם להמשיך בלילה או לא להמשיך בלילה, קיבלנו פקודה ממפקדת החטיבה, המג"ד שלנו, המג"ד שלי, של גדוד 68, היה צביקה עופר, זיכרונו לברכה, שמוכר, היה אחר כך בהמשך בחברון, הוא נהרג בארץ המרדפים, לאחר מכן הייתה תקופה שנהרגו הרבה קצינים וקצינים בכירים, משה פלס, טמפל, שנהרג שם, הוא היה סמג"ד שלי בגדוד 50, צביקה עופר מג"ד, גדי מנלה, בן מחזור שלי בגדוד 50, אריק רגב, היו הרבה שנהרגו לאחר מכן בארץ המרדפים. צביקה עופר אומר, אנחנו נמשיך, ולא ידענו שאחר כך הרב גורן ניסה לעכב את כל הכניסה של החטיבה כדי שהוא יספיק, הוא קיבל הוראה לא להיכנס, הייתה איזה מין תחרות סמויה, מי יגיע ראשון לחברון. את זה אנחנו לא ידענו, אני ידעתי בתור מגיסט, ג'יפ ראשון, שאנחנו צריכים עם 7 עיניים, היה לנו קצין מודיעין שנתן לנו את כל הדיווח, הצטרף אלינו בחורצ'יק שעד היום אני לא יודע את שמו, אבל הוא היה דובר ערבית רהוטה, ואחר כך באיזשהו שלט ברח לו מהפה, שהוא אפילו חי בחברון
פרק זמן של כמה חודשים טובים, הרבה לפני 6 הימים, הוא הכיר שם כל אבן, כל פיסת קרקע, כל גדר, בכל האזור הזה. לקראת אור ראשון קיבלנו פקודה לזוז, אבל מה שקרה לפני כן היה מפחיד. אני הוצבתי כמגיסט ליד הצומת שבא מגוש עציון, והייתי צריך לחסות, במידה ויקרה משהו, את כל הצומת. ואז אנחנו שומעים שיירה שמגיעה מכיוון גוש עציון. שלנו, לא שלנו. אם זה לא שלנו, הם לא יבואו עם רכב כזה, הם צריכים לדעת שכבר האזור הזה נכבש, שוחרר, איך שהם לא יקראו לזה. וראינו את האורות האדומים של הברקסים. אחת הטעויות שגם הייתה בשחרור ירושלים, הירידה מרחוב הנביאים, מי שמכיר את בית הספר, את משרד החינוך, הבניין החדש, בכניסה למתחם יש אנדרטה קטנה למספר לוחמים של הצנחנים. כשניתקו את האורות של הרכבים, שכחו לנתק את האורות של הברקס. ברגע שירדו את הירידה מרחוב הנביאים, הדליקו ולחצו על המעצורים, נדלקו האורות של השיירה שהתחילה לרדת, והופגזו כל האזור ושם נהרגו. ראיתי את האורות של האדומים של הברקסים, ואמרתי למגד, לצביקה, עופר, אמרתי לו, תשמע, זה חייב להיות חבר'ה שלנו, אני לא מאמין או שהיו נוסעים עם אורות מלאים, או שלא היו באים עם תאורה. בשנייה האחרונה, ממש לפני שהוא נתן לי כבר פקודה, לראות ברגע שהם מגיעים לצומת, הוא הספיק לתת לי פקודה לא לראות, הוא קיבל בקשר, שזה יחידה שלנו שעלתה מכיוון נתיב הלמדי, ועלתה לכיוון הגוש. משם בעצם הזכרתי תחרות מי יגיע ראשון, ולמעשה זאת הייתה כבר תחרות מכוניות. קראנו לזה תחרות מכוניות בדיעבד, היות והרב גורן רצה להגיע ראשון, ואנחנו למעשה הגענו כשמספר טנקים שנסעו לפנינו, והג'יפים, וירדנו את כל הדרך, בריכות שלמה, והמשכנו, אני לא צריך לספר לכם להכיר את הדרך של אז, והגענו עד לעיר. הרצון החזק ביותר היה לשבור פנימה לתוך העיר ולהגיע למערת המכפלה, אבל יש פקודות ואתה לא יכול לעשות את זה. גדודים התפרסו לתוך העיר, הפלוגות, מחלקות התפרסו לתוך העיר, לפי חלוקה שהייתה ידועה מראש ברגע שניכנס לחברון. אנחנו עם מחלקת ציור המשכנו דרומה והגענו עד סמוע. למעשה בזה השלמנו את כל גב ההר, ומיד חזרנו חזרה, לא היה שם בעצם מה לעשות, אז כבר התברר שהייתה קנייה מוחלטת. חזרנו חזרה, פיזרו אותנו בעמדות מסוימות, ואותנו שלחו את מחלקת הסיור למערת המכפלה. קראתי בעיון רב, גם לפני שבאתי היום לכאן, את העדות של הרב גורן. זכרו לברכה, אני אחר כך גם נפגשתי איתו בקטע אחר לגמרי, אם מותר לעלות על הר הבית, אסור לעלות על הר הבית, אבי עליו השלום, אסר עליי, לא במפורש, הוא אמר, לא לעלות, לא נהוג, חלקי אביזרים של בית המקדש, כל הוויכוח ההלכתי מותר, אבל הרב גורן אמר לי, בני מותר לך עד אזור החיל, אפילו טמא מת עלו לאזור הדרומי של הר הבית, ושאלתי אותו גם על חברון, היו כל מיני גמגומים ואני לא רוצה להיכנס ובטח לא רוצה להכתיב את ההיסטוריה, היות וכמו שציינתי, הרב גורן הכיר את זה, היות הוא היה עם הפיקוד. אני כחייל, סמל, על ג'יפ, אתה לא רואה את כל המלחמה, אתה רואה את מנקודת מבט שלך. הגענו למערת המכפלה והיה צריך לפתוח את המערה.
שמענו קולות של אנשים מדברים, דפקנו על הדלת עם הכתות, שלחו אותי אחורנית כדי להבטח את כל האזור, מנקודה שבה אני אוכל לשמור על האנשים, ואז שמעתי יריות. היריות כמובן לא עזרו, היות שהשערים של מערת המכפלה היו סגורים עם בריחים, כך שגם אם היה מפתח, אותו ערבי שהיה שם ואותו קצין מודיעין ואיש השב"כ שהיה, דיברו איתם ואמרו לכו לג'ברי לבקש את המפתחות. אנחנו אמרנו אנחנו לא נרד ונלך לבקש מג'ברי את המפתחות. אם הוא רוצה שיבוא אלינו, אבל לא ידענו לא איפה שהוא גר ולא לאן לשלוח. אחרי הירי, האנשים שהיו בפנים, מסתבר שהיו שני זקנים שהשאירו אותם לשמור במערה, ולמעשה לא לשמור על המערה, אלא שכשאנחנו נגיע לשלוח אותנו, שאנחנו נלך לג'ברי ונבקש ממנו את המפתחות. זה נודע לנו כמובן רק בדיעבד. ברגע נפתחה המערה, התמונה של הדגל, של הרב גורן כבר הספיק לתלות את הדגל בכניסה למערה, והוא הלך, אחר כך נודע לנו שהוא הלך לקבל את הקנייה מג'בריות, והוא רצה לקבל את הקנייה בעצמו, הוא היה הבכיר ביותר, הוא היה מעבר למגד, שהמגד היה בדרגת סגן אלוף, אבל אני לא התאפקתי. אמרתי, רבותיי, עברה שעת מנחה. עברה שעת מנחה, יש לנו פה יותר ממניין, אני לא נשאר בחוץ לרתק, אני רוצה להיכנס ולהתפלל מנחה במערת המכפלה. אמרו לי, אתה משוגע, אי אפשר, מותר, אסור לנו עוד להיכנס, יש הודעה שאסור בינתיים להיכנס, צריך לבדוק, לתאר. אמרתי, חבר'ה, אני לא מכיר את המוסלמים, אני לא יודע מי ומה, אבל אני מניח שלא מלכדו את מערת המכפלה. את זה תוציאו לכם מהראש, חוץ מזה שאפשר להיכנס, יש נוהל, לבדוק, לא נזרוק רימונים, לא לראות, וניכנס פנימה. מניין שלנו נכנס, היינו 12 איש, לא מניין. נשארו 2 חוליות בחוץ שלא עניין אותם להיכנס להתפלל. ביקשתי ודאגתי שיהיה מניין, וכאן אני חוזר לסיפור אישי שהתפרסם אחר כך בעיתונות, ואני לצערי הבטחתי ליורם שאני אביא ואני לא מצאתי. כשהלכתי להיפרד מהוריי, כשקיבלתי את הצו, היה ידיד חבר טוב של סבי מצד אמי, היה ידיד המשפחה, הוא היה יהודי ערירי, הוא היה בן בית אצלנו, סופר, משורר, בשם משה יצחק גינזבורג, זיכרונו לברכה. הוא היה עוד מפועלי ים המלח שלפני 48 בבית הערבה, ממפעלי ים המלח של אז, לא של היום. ואחרי שנפרדתי מאמי ואבי, נאנח במידה מסוימת, ואבי היה מהגנת ירושלים ב-20, הוא היה ממקימי ההגנה, הגנה לאומית, ממקימי האצ"ל, הוא היה בקורס סגנים הראשון עם דוד רזיאל, יאיר, דוקטור ח' שינה לוי, הלל קוק. הוא אמר לי, נלחמתי כל כך הרבה שנים וקיוויתי שהילדים שלי לא יצטרכו ללכת למלחמה, אבל כנראה זה מה שנגזר עלינו. נפרדנו, וכשעמדתי כבר על ליד הדלת, רץ אחריי הידיד הזה, רב מוישה כמו שקראנו לו, הוציא מהכיס השמאלי שלו סידור, ספר תהילים, הוא אמר לי, משהו בגודל כזה, אתם מכירים את ספרי התהילים הקטנים, פתח לי את הכפתור, הכניס את זה פנימה בכיס השמאלי, כמו שמי שזוכר, או אני לא יודע אם זה עדיין, תעודת שבוי בדרך כלל נמצאת במדים,
והוא אמר לי במילים האלה, כשתגיע, לא אם תגיע, כשתגיע לממרוחל, לקבר רחל, או למערת המכפלה, והוא אמר לי בסדר הזה, או לכותל המערבי, למה שתגיע קודם, תגיד פרק תהילים בשמי. זאת הייתה האמונה, כך חונכנו, כך גדלתי, כך חינכו אותנו הסבים, הסבא של אבי, שגם כן קבור בהר הזיתים עליו השלום, אבי המנוח ואימי גם כן, סבי לא נקבר שם אלא בגבעת שאול, היות באותה תקופה לא היה בידינו. וכשעברנו על יד קבר רחל ואני חוזר על הקטע, הסתכלתי, כמו שאומרים בצבא, לימין הצדה, אבל ידעתי שזה שם ואני צריך להמשיך. ולכן היה העוצמה והבקשה והשליחות להגיע למערת המכפלה ולהתפלל, והוא טעה דבר אחד, והוא התווכח איתי גם אחרי שחזרתי וסיפרתי לו, הוא אומר, אבל נתתי לך תהילים. אמרתי לו, לא, נתת לי סידור קטן של מנחה וערבית. בסידור הזה עברתי לפני התיבה, תפילת מנחה, תפילה ראשונה אחרי 700 שנה במערת המכפלה. אני לא יודע אם זה היה קבר אברהם, אני לא יודע אם זה קבר יצחק, אני לא יודע איפה זה היה, אבל שם זה היה. וזה אחד הדברים הגדולים ביותר בחיי, אם לא הגדול ביותר בחיי, שאני יכול לומר שזכיתי לו. זכיתי להיוולד בירושלים, זכיתי להיוולד למשפחת כהנים, שגלתה לפני 2000 שנה ונשמרה בעיירה בשם ינינה, וחזרה כמו שהוא בסוף המאה הקודמת בעצם. לפי צו של הסבא רבא של אבי, וכל התארים האלה וכל הזכות הגדולה הזאת, לעומת אותה זכות להתפלל ולעבור לפני התיבה. ופה עוד אנקדוטה קטנה, השלים לנו את המניין בחורצ'יק מהשומר הצעיר. הכרתי אותו, אני הייתי בתנועת הנוער בית"ר, בירושלים, ואחר כך הייתי גם ראש הנהגה ארצית של תנועת הנוער, אבל זה בימים לאחר מכן. הקן של השומר הצעיר היה לידינו ברחוב המלך ג'ורג', שהיום נמצא בנק הפועלים, זה היה בניין תלית עקומי מה שקראו, ליד המשביר יש את השער הקטן הזה בחזית של המשביר. ותמיד רבנו מי יגיע ראשון ויוכל להשתמש במגרש, שזה היה מגרש חנייה, זה היה מגרש המשחקים של התנועות שלנו. אבל זה לא היה הריב העיקרי. הוויכוח העיקרי, זה לא היה ריב, אבל זה היה ויכוח. אני תמיד עקצתי אותו, שעד 48, אפילו 50, תנועת השומר הצעיר האמינה בארץ ישראל. מבחינתם לא היה שטחים, כבושים, לא כבושים, יהודה, שומרון, הם גם טיילו בארנון ובירמוך, כחלקי ארץ ישראל, כתנועה ציונית שבאה ועלתה לארץ. מצד שני, הבחור בא איתנו, השלים מניין, אני בכיתי מסיבה אחת, הוא בכה מסיבה אחרת, ולא הבנתי את הבכי שלו. כשסיימנו את התפילה, התחבקנו ושרנו, והבחור עמד מהצד, וראיתי שהוא לא יודע את עצמו, הוא לא יודע איפה להעמיד את עצמו. ניגשתי, חיבקתי אותו ושאלתי אותו על מה הבכי. אז הוא אומר, סליחה שאני אומר את זה בצורה כל כך דוגרית. הוא אומר, אני מקנא בך. אומר, אתה התווכחת איתי במשך שנים על שנים שזה שלנו ואנחנו נחזור לשם וזה יהיה שלנו. גם אם לא ירשו לנו, המקום הזה שלנו, כמו כל חלקי ארץ ישראל. ואני צחקתי לך. השומר הצעיר הרי החליף את אורו, אם נקרא לזה כך, ברגע שהתנועה התחברה לרוסיה הסובייטית, ואז כל הצד שלהם מבחינה מדינית, גם לגבי ארץ ישראל, קיבל תפנית שונה.
ותודה לאל, אנחנו החזקנו באותו קושן שכל העולם הכיר בו, גם בהצהרת בלפור, גם ליגה של האומות, וגם לאחר מכן, הארץ המובטחת, ארץ אבות, וחזרנו לארץ אבות. והוא אומר, ואת זה אתה לא תבין. הוא אומר, אני שהתנגחתי איתך כל כך הרבה שנים, לראות אותך זוכה, הייתי מאושר בשבילך מצד אחד, במישור האישי, הוא לא דיבר במישור הלאומי, במישור האישי, שאתה הגעת לזה, ואני עומד מהצד בעצם מבויש ומקנה, אבל מסכים איתך שחזרנו לארץ אבות. אני חושב שגם הזכות וגם החוויה העצומה, יותר מזה אי אפשר יהיה להיות. אני רוצה לסיים, אחר כך אם יהיו שאלות אני מוכן לענות, אני לא יודע גם איך אנחנו מבחינת הזמן, בטח אני לא אתחרה בארוחת צהריים ובהפסקה בוודאי. בתוכנית שלי היה לומר מספר מילים לעילוי נשמתו של אבי, על החינוך שקיבלנו והסבים משני הצדדים, אבל זה המקום אולי לומר שהדברים האלה יהיו לעילוי נשמתו של זכר צדיק לברכה, הרב משה לוינגר, ואני אסיים פה בעוד משהו. זכיתי לסייע בידו עם הקבוצה של המתיישבים הראשונים, המתנחלים הראשונים היו, שמענו עליהם הרצאות הרבה לפני כן, לפני אלפי שנים, המתיישבים הראשונים מחדש בחברון, במלון פארק. ארגנתי קבוצה של ירושלמים ואחר כך גם תל אביבים, והיינו באים לשמירות בלילות כדי שהחבר'ה יוכלו לעבוד ולהמשיך בחייהם. עשינו גם שבתות במלון פארק עד שעברו לממשל, והקוריוז שכשאני מספר אותו אנשים לא מאמינים, אז לא היה רכב פרטי כמעט לכל אחד, אז לא היו רכבים ולא היה את כל האמצעים. פשוט הלכנו לשער שכם, עלינו על אוטובוס, באנו לחברון, שמרנו. בבקשה? נכון. סיימנו בבוקר, עלינו שוב על אוטובוס, אף אחד לא חשב אם זה ערבי וזה לא ערבי, מסוכן, לא היה מסוכן בכלל. אף אחד לא חשב על הדברים האלה. וחזרנו חזרה. אני פה אפסיק, יש לי עוד הרבה מאוד סיפורים על אחר כך חלק ממשפחתי, דודים שלי שהיו לא יודע כמה דורות בחברון, ובן דוד שלי ששרת איתי בגדוד וסגר בעצם מעגל שבשחרור חברון היה גם כן בגדוד 68, ולמעשה זכינו שאנחנו פה, ואני מתפלל ומקווה שלא נצטרך עוד פעם לעבור סיבובים נוספים כאן. תודה על ההקשבה וישר כוח לכולכם. תודה רבה. תודה רבה לאורי, דוקטור אורי כהן, על הסיפור המרתק. אני רוצה לתת גם קרדיט למדריכה שלנו, אריאל כהנא, שליוותה את אורי בהכנת ההרצאה והסיפור. מחיאות כפיים גם לאריאל. תודה רבה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה עד השעה 1:55. יש אפשרות גם לקנות פה כריכים לארוחת צהריים, ומי שלא מעוניין, פשוט אחת החנויות פה קרוב אלינו, במרכז. בבקשה לדייק. המושב השני של הכנס יעסוק בעיקר בארכיאולוגיה ובחידושים ממש חדשים בתל חברון. ההרצאות יהיו בעצם הקדמה לקראת סיור שאנחנו יוצאים בשעה 3:30. תודה והפסקה נעימה.
קראתי על זה פעם, שלקחו את זה ממגדל דוד. שמישהי עשתה את זה ממגדל דוד, ואז הם הביאו מישהו כזה. אבל לא כדאי לכבות אותו. כן, כן, בוא ננתק. אם אפשר. טוב, בוא נקווה שזה יעבוד. אוקיי. זה דיסק און קי. לא, זה... שנייה אחת, למה הוא לא קורא? הנה, הוא קורא אותו. שלום חנניה, מה נשמע? בוא נראה אם זה עובד. מה, בגלל האופניים? עוד פעם זה לא נותן? רגע, יש לי את ה... בוא נגיד, התוכנה היא בסדר? הנה, ב-BS. כן, אבל לא בדקנו פשוט אם זה עובד. בוא נראה. נתן לו דקה, הוא... יורם, אני יוצאת. הילד הזה, אני אמול אותו במערת המכפלה באופן... תעשי עוד פעם. תני לו. יאללה לבד שנייה אחת. שלחתי ליצחק את המגלום תמונות עד עכשיו. אוקיי. הוא הגיב, הוא אמר משהו? זה טוב, לא טוב? הילד הזה, אני אמול אותו לא, שנייה, זה אמור לעבוד, רק שנייה אחת. זה אמור לפתוח משהו, אם לא עם התמונה, זה לפחות את הסאונד. במובי מייקר? לא במובי מייקר. איפה? תנסה נגיד בזה, לא משנה. זה גם יש את התוכנה הזו. כי ניסיתי להוריד את זה אפילו בווינדוס, לא משנה. שנייה, רגע. אוקיי, אבל השאלה אם זה מראה תמונה. רגע, שנייה. יש! אבל למה אין סאונד? לא. למה אין סאונד? לא יודעת. תגבירי. נפלא. יש. אז רגע, בואו נראה. רוצה לראות את זה? כן, עכשיו רגע, איך אני... זהו, מצליחה זה לא. עלינו למסור את הנפש, למסור את כל כוחותינו לאהבת ישראל ולאהבת ארץ. שלום דוד. שלום, ברוך הבא. טוב, אני צריך להכניס את המצגות שלהם. אל תסגרי את זה. אני מעבירה את זה למחשב שלך פשוט. אני צריכה את הדיסק און קי, כי אני חייבת לרוץ. אוקיי, אז רק שנייה, בואו נראה, רק בואו... פשוט את זה אני אעביר. לא, אבל לאן את מעבירה? העתק. לאן אתה רוצה? לא משנה. תכניסי את זה לתיקייה, לא, זה חשוב לי, כי אחר כך אני... הנה, סגרון 5, פשוט אני עושה הדבק. כן. בואו נראה שזה עובד, שלא... כן. תוציאו את הדיסק און קי ואז תראו שזה עובד. כן, שנייה חנניה, בסדר. זה סרטון שאנחנו רגע... לא ככה מוצאים. המצאתי, הנה זה. שנייה אחת, חכי, אל תלכי עוד. רגע, אבל זה שוב ב-BS. אז אתה צריך ללחוץ... אבל יכול להיות שזה יעבוד, שנייה אחת. כן, הנה, עכשיו זה נראה שזה בסדר. הנה זה. אבל שוב הווליו. אבל זה במחשב שלך. אתה שוב הנמכת זה? הנמכתי מקודם. עלינו למסור את הנפש, למסור את כל כוחותינו. יפה מאוד, יישר כוח, איזה יופי. יורם, אז תראה את זה בהתחלה, יורם. אני אצלי. אז גם צריך לראות... מה שחשוב לי זה... המדונות, אני אעלה לך אותם עכשיו. הן טעונות במשרד. כן. שלום, נעימה. הבאתי את שימון, פלג, אבא של יובל. יופי, מצוין, יישר כוח. יש אפשרות להכניס אותו לארוחת צהריים. בוודאי, זו שאלה, וגם אותך. בוודאי. אני צריך להגיד משהו. תגיד שדיברת עם יורם ואין שום בעיה. בסדר? צריך ממני עוד משהו לפני שאני זזה? תקשיבי, רק צריך, תסגרי רק עם ינון את הנושא של ההסעות ב-3:30 בדיוק. זה כבר סגור. בסדר. כמה אוטובוסים מדובר? יש 2 אוטובוסים. לא נראה לי שצריך יותר מזה. להריד ועדי יש את הטלפונים של הנהגים, אני יכולה לעשות סליחה אותם גם אם אתה רוצה, אתה רוצה לספון של כן, לא, ברור, אבל... לא. אוקיי, אז הם יודעים בגדול שהיציאה ב3:30 והם צריכים להיות פה ב3.
הם איתנו צמודים, אז הם לא אמורים להיות לחוצים על הזמן. עוד משהו? לא, אז אני שאנחנו לא יושבים היום אחרי הכנס. אחי, בא מחר ניתוח אני עושה. כן, הבנתי. כן, רפואה שלמה. מה שאני עושה? לא, אני מייצג את הפיתוח. כן, הברון קונפרנס, כן? כן. זהו? אוקיי. יורם. זהו? כן, תודה רבה. תודה רבה על הכל. אני חושב שהכנס ממש טוב. כן, יצא לך לשמוע? כן. ממש חמוד. בסדר, בינתיים עוד לא... זהו, אני רק בודק שזה עלה, רק שנייה אחת. אני לא יודע אם האנשים פה מכירים. בסדר, זה רק דוד, תגיד לי שזה המצגת, בסדר? אוקיי. בשבילם, זה יהיה חדש. אני מוריד אותה, עכשיו אני מוציא לך אותה באופן בטוח. בעצם, אבל מי שפותח זה עופר סיון, לא ראיתי אותו עדיין, אבל... יש פרקים, זה... כן. זה היה תקלה... כמה זמן אתה מגיע לפה? לא, אני מ-11. זה היה שעה עיכוב בשבילי. כאילו, לדעתי... כן, זה... כנס חברון? כן. אוקיי, אז אני פשוט מעביר אותו... לא, שנייה, בוא נפתח. זה בצורה כזאת. כנס חברון, הרצאה, רק נפתח אותה שנייה, נראה שזה בסדר. אוקיי, בסדר, אני משאיר אותו פתוח. יופי, תודה רבה, אתם כמובן מוזמנים לארוחת צהריים. יש פה סנדוויצ'ים למעלה. אני אוותר על... אתה הולך למוזיאון? לא. לא, סתם, אני יודע, בפגישת עבודה. בסדר, דוד? 100%, תודה רבה. זה מאוד מאוד תלוי מתי הוא יגיע. חשבתי עלינו עוד תקווה שהוא יגיע בבוקר, דווקא אחרי צהריים. אני כן מקווה שהוא ידריך בתל חברון. כן. כרגע מין בלטם שנפל עלינו. אבא שלו נפטר ביום שלישי שעבר, זה היה... כן, בדיוק. תודה רבה. שלום עופר, ברוך הבא. זהו, אתה האחרון בתור. איך היה הסיור? אני יורם. איך היה הסיור עם המורים? היה יפה, לצערי לא הצלחתי לחזור, כי היה דיון אחר. מה זאת אומרת לחזור? לאן? חשבתי לחזור אליהם, לפעילות של הסיור ולהדריך. אני התחלתי בבוקר ו... דוד, מה נשמע? שמעת אותו את זה? בטח. את אורי? אני יודע שכבר אמרתי את זה, אבל אני אגיד זה שוב, השנה הכנס יותר טוב מכל השני.
כן, טיפה חשב. רגע, שנייה, למה זה לא עולה? בוא נכניס ונוציא עוד פעם. משמיע קרוב? כן. יופי. כתוב פה 25 לזה, זה בדיוק זה. אוקיי, נפתח את התיקייה? או שזה... בוא תפתח אותה, יש פה שתי תיקיות. הנה, נציג סופית לזכרו. נעתיק אותה רגע, שם אותה אצלי. כן, 25, אוקיי. רק פותח אותה, לראות שהכל תקין. בסדר? יופי. מצוין. עכשיו, עופר, אתה, כאילו אני אזמין אותך בתור מנחה, אבל אתה בעצם מנהל את המושב הזה. בעצם ההרצאות שיש לנו זה שלך, שזה הרצאה לעסוק כמובן בזאב יבין ולקשור את זה באיזושהי צורה למערת המכפלה והמחקר על חברון. ההרצאה השנייה היא הרצאה של דוד בן שלמה, דוקטור בן שלמה שחפר בית על חברון, והוא בעצם ידריך אחר כך את הסיור. ההרצאה האחרונה... מעולה. מעולה, תפגוש אותו פה בארוחת צהריים, אתה גם מוזמן לאכול. וההרצאה האחרונה זה של חנניה איזמי, קמ"ט ארכיאולוגיה. עכשיו נמצאים פה ההורים של יובל פלג. אז אתה יכול בתור מילות הקדמה, אתה יכול להתייחס גם לזה. אז ההרצאה של חנניה אתה בעצם תהיה לזכרו. מקווה שגם אשתו תגיע. אשתו של מי? של יובל. יכול להיות שהיא תגיע. אז ההורים, ראיתי את האבא. אז זהו, רגע, נוציא לך את הדיסק אונקי, שחרר. כן. וואו, זה מרשים וזה יופי. כן, אבל דיברתי גם עם... יש פה השתתפות, נוכחות או לא כל כך? כן, ברוך השם, יש פה, אני יודע, משהו כמו 200, קצת פחות משנים קודמות, כן. זה פחות משנים קודמות, היו פה שנים שהיה פה 400. אבל כל מיני סיבות, אני לא יודע מה... איפה הדברים שכתבתי לזה? אתה זוכר? תראה, אנחנו שלחנו את זה לכל מי שנרשם במייל. אנחנו יכולנו ללכת על חיסכון בנייר. אז אנשים אומרים... זה בשום מקום? אתה רוצה את זה? אני רוצה, כן, אני צריך את ה... אם אפשר לפנות לי העתק כזה, זה יהיה נפלא. תן לי רגע לבדוק, בסדר? תן לי לבדוק, אני יכול להיות שאני אוציא לך את זה פה מהמתנס. תיקח לך איזה סנדוויצ'ים אמרתי לאנשים 5 ל-2.